סמבאי קצב יפה, נותנת השראה לנגן הרבה. איך הצלילים מתחלפים כמו הרבה צבעים. סמבאי כמו שפת הים, גלים גלים ניתזים אל החוף. סמבאי כמו ליל אהבה שלא יחלוף. היא לא יודעת גבולות, היא עפה שם רחוק בין החלומות. סמבאים בו האוויר, כדאי לך להקשיב. לא צריך חברתי, מותר לשכוח לרגע הכל, ולרקוד זה כל התפקיד, כי סמבאים מחול. כמו הסמבה, לתפוס שלווה. אין כמו הסמבה, כן היא חוויה. היא אולי אשליה, אך היא עושה לי טוב. דרום אמריקה על המפה. סמבה היא קצב יפה, נותנת השראה לנגן הרבה. איך הצלילים מתחלפים כמו הרבה צבעים. סמבה היא כמו שפת הים, גלים גלים ניתזים אל החוף. סמבה היא כמו ליל אהבה שלא יחלוף. אין כמו הסמבה, לתפוס שלווה. אין כמו הסמבה, כן היא חוויה. היא אולי אשליה, אך היא עושה לי טוב. דרום אמריקה על המפה. שלווה, אין כמו הסמבה, כן היא חוויה. חג שמח! חברי קיבוץ, בנים ואורחים, ערב טוב וחג שבועות שמח. אנו מציינים היום 90 שנה לעליית קיבוץ קריית ענבים על הקרקע. 90 שנה של עשייה, שגשוג, פריחה ושינוי. 90 שנה של עליות וירידות בהתאם לטופוגרפיה של הקיבוץ. קריית ענבים, כפי שחלמו והקימו הוותיקים, אינה עוד קבוצה של חלוצים סוציאליסטיים. במהלך 90 השנה עברנו מקיבוץ המבוסס על חקלאות של לול, רפת, פלחה ומטעים, לקיבוץ המתבסס על הכנסות מהשכרות, תעשייה ומעט חקלאות, שנשארה לזכר הימים ההם. מקיבוץ שיתופי עברנו להיות קיבוץ מופרט. מקיבוץ של תקציב אחד עברנו לדבר על משכורות, שיוך דירות ונדל"ן. קריית ענבים בחרה לנוע קדימה, להתאים עצמה לסובב אותה. בחרה ללכת לשינוי, אך יחד עם זאת בחרה לשמור על החשוב מכל, והוא היחד. בכל שינוי צריך לראות גם הזדמנות למשהו טוב, להתחלה חדשה. וכמו יין טוב הולכת הקריה ומשתבחת עם השנים ועם הדורות החדשים. ערב זוי בו כולם שותפים, מקטן עד גדול, מחברי משק ובנים, מראה יותר מכל שכוחה של קריית ענבים כקיבוץ, למרות גילה המופלג והזקנה עוד במותניה. אנחנו איננו שחקנים, לא רקדנים ולא זמרים,
את האמפיתיאטרון בקיסריה לא היינו ממלאים, אבל את האמפי בקיבוץ הצלחנו למלא בקהל מפרגן ואוהד. אז ערב מענה לכולם, חג שמח והרבה עידוד למופיעים. ערב טוב לכולם, אנחנו שמחים שבאתם. 7 שבועות עברו מאז קציר השיבולת הראשונה, והנה התאספנו כאן כמדי שנה בשנה, לבשנו לבן, הכנו ביקורים, ועל ראשינו אתר מוזרים. אך השנה באופן מיוחד, וכהמשך ישיר לחגיגות ה-90, נוכחים איתנו גם כל הבנים האהובים. מנוער צעיר ועד קשיש המבוגרים, בני שנים ספורות בלבד, ובנות כמעט 100 שנים. לקריאתנו נענו כולם והתאספו מכל ער ומכל גבע לחגוג איתנו את טקס הבאת הביקורים שנת 2010 ורבע. על פי המסורת אנו מצווים לחלוק עם כולכם את פירות הביקורים. אז אם עוד נשאר בכם החשק, תזכו כעת להכיר את כל המשק. רק לפני שנתחיל לחגוג את החג באופיו הקיבוצי, מחויבים אנו לציין משהו יותר מסורתי, או יותר נכון לומר ארצי. כי בחג השבועות אחד המנהגים הרי הוא לציין בקריאה ובריקוד את 7 המינים. עלו ברוכים ובואו בשערים. כי אדוני אלוהיך מביאך אל ארץ טובה, ארץ חיטה ושעורה, וגפן ותאנה ורימון, ארץ בית שמן ודבש. חיטה 1, שעורה 2, גפן 3, תאנה 4, רימון 5, זית 6, ותמר 7. אלה 7 המינים שהתברכה בהם ארצנו, ואלו צומחים בקיבוצנו ממש כאן בבית. למרות שהקיבוץ בתהליך של שינוי, את מסורת החג לשמר זה ראוי. ומכיוון שכולנו ערוכים להבאת ביקורי הענפים, נתחיל בענף אחד מהמיוחדים. הענף שהוא הענף העיקרי, ענף העתיד. החינוך עם גנה ובתי הילדים, בהם מתחנכים ילדינו וילדי הסביבה הנהדרים, הם האושר שלנו. הם פה. הם לא חלום, הם אלו שהלוואי ויביאו לנו את השלום. יעלו ויבואו אלינו דור העתיד, הילדים. בוא ונראה איך אתם מנגנים. ארץ זבת חלב, חלב ודבש, ארץ זבת חלב, חלב ודבש, ארץ זבת חלב, חלב ודבש, ארץ זבת חלב, חלב ודבש.
תודה לילדים, תודה להורים, תודה לצלמים, אפשר לעשות פה כתבה עיתונית. וכמובן תודה לאוסי על העמדת המחוללים. כן, כן, כן חברים, אפשר למחוא כפיים, להתחמם. יפה, יפה. את הילדים העלינו, ועכשיו נזכיר את בני הנוער שלנו, היפים והצעירים, אותם חינכנו לערכים, לאהבת הארץ, לאהבת האדם. בשם בני הנוער יעלו לבמה קבוצה מבית נחלה להעלאת הביקורים.
אין עליהם, עושים הרבה שטויות, אבל הם גדולים. ועכשיו הגיע הרגע הנהדר תמיד, שבו נזמין אל הבמה את דור העתיד, את היקר לאדם מכל דבר. עוללים חדשים שנולדו זה מכבר, גידלו יפה, הביאו נחת לאורכם ולכל אדם, והביאו רק טוב אל העולם. הופה, איזה שיירה, איזה שיירה רבותיי. קבלו אותם במחיאות כפיים! יפה! סך הכל, 12 תינוקות נולדו בקיבוצנו השנה, וזוהי ממש מתנה. והנה הם התינוקות שנולדו השנה בקיבוץ. כפיים, להתלהב, קדימה, זה לא סתם, זה משהו. כן, גם עבדנו על זה קשה. ברור? ענף מבוסם הנושא פריו בערים, ענף תנכי שכשאותו מריחים מיד משתכרים, יעלו ויביאו ביקוריהם, והפעם ללא שום בלבול, אלו שצריכים למרות הפיתוי לשמור על ראש צלול. בענף זה, כחלק מהשינוי שעובר הקיבוץ, מחליף התאילנדי את עובד האדמה החרוץ. עובדי הכרם מוזמנים לעלות, ועימם מנבחר הפירות. איזה חרוצים, איזה עבודה. חג שמח. חג שמח. אשרי שראיתי במו עיניי בנפול הזרע על אדמות הכרם בידי קומץ תאילנדים מזי רעב ובני בלי צל, ואיזי המפקח, המורה והבוחן הולך לפניהם, ואלומתם נוטפת עסיס מן העיניו המסתלסל, ממלאים שחוק פיהם, והם הגורפים שבחים ושיר הלל. בשמש ברוח וגם בממטרים הם זורעים ברינה ובדמעה קוצרים. על הירוק בעיניים הם ראויים לצלש. צפו במסך וראו תמונה מן הגדש. כולנו ביחד פותחים מעגלים, קופצים משתוללים
מצוין. שנה אחר שנה בסערה הם נדבקים, עם טורנה ודאולה נהנים מהחיים. בנים המעגל עובדים וסובבים לבחד. אז יאללה בחורות לקום ולהציס את התחת. כשקבוקי גלה לברח הבשמים, כולנו ביחד פותחים מעגלים, קופצים משתוללים ושמחים עד השמיים, בחיי איזה שלופים ומרימים לחיים. יפה מאוד, יפה. ומהחקלאות נעבור לתעשייה. ענבית וקסט, המפעלים שניצבים על ההר בגאון, מייצרים צינורות בידוד ומוצרי סיליקון. את אלו תוכלו לראות כמעט בכל העולם. יעלו ויראו לנו צוות העובדים המהולל ממגוון המוצרים לתפארתם. מחיאות כפיים. אנו מייחלים לכך שהצינורות ימשיכו לרוץ זה לצד זה, ישרים, שחורים, באריזות רבות זה על גבי זה, שהמכונות יחזרו לעבוד יום וליל, ושלא יהיה לנו הקיבוץ על מה לילל. ועכשיו, קבלו אותם. גבי ויניקור, המעבד המוזיקלי, ולהקת הבנות שלו. סורי, ממטרה מעלו, עצמנו קר, ידנו יין, בתינו הומים, הומים תינוקות, ובתינו כוח, מה עוד תבקשי מאיתנו מכורה, ואין ואין עדיין, מה עוד תבקשי מאיתנו מכורה, ואין ואין עדיין. אור הכור ואור הטרת עגבניה לכיתות, אור הנחל מסחרת, אור החסה, אור הצנון, אור הטנק רתום לפרד, אור הסיירי התות, אור הנחל מסחרת, אור היחסות, שיבולת בשדה, אור ברוח, ואור מסערים יקירה, ובמרחב הרים יום כבר יפוע, השמש כתם בצהר. היי, היי, כן הבוקר בא לעבודה, כן עד 3-4. היי, היי, כן הבוקר בא לעבודה, כן עד 3-4. ארץ אבק חלב, חלב ודבש, ארץ אבק חלב, חלב ודבש, ארץ אבק חלב, חלב ודבש, ארץ אבק חלב, חלב ודבש. הבוקר בא, אז תגיד תודה. 3-4 ולעבודה. אתה חייב את זה לעצמך, אתה חייב למשפחה, אתה חייב לשפוך הרבה זהה. על 3-4 ולעבודה. היי, היי, כן הבוקר בא לעבודה, כן 3-4. היי, היי, כן הבוקר בא לעבודה, כן 3-4. היי, היי. בקיבוצנו הקטן יש הרבה משפחות. יש גדולות יותר ויש מעט פחות, אבל מה שבטוח, וזה כאן מיוחד, כמעט בכל בית יש לפחות כלב אחד.
יעלו ויבואו הנציגים הגאים, הם וחבריהם הנאמנים הכלבים. תגידו, זה לא יפה, תסתכלו מה עם מחיות. חברי הקיבוץ הוותיקים והחביבים לא מפסיקים לעבוד ולעמול. מפעל זעיר, אינטימי ואנונימי משהו לעבודה עדינה, שם פורסים בחדוות יצירה הכל על פי המידה, תחתוני תחרה, חוטיני ו100% כותנה. בליווי צמוד של סאטו ונדרשת הקפדה יתרה, מוכנסים הם אחד אחד מגוהצים ומקופלים הישר לאריזה. תשאלו אותם, הם כולם באיכות מעולה. מקום עבודה מרכזי ונחוץ להורינו שהם ותיקי הקיבוץ, בית חם ונעים לעיסוק במלאכה, לכל הקיבוץ הם עזרה ותמיכה. את בניך זוכרת ואילו היה זה היום. צריך לקבל פעמיים, צריך להוסיף עוד כיפול, ואז נפתחות השפתיים ואז מתחילים בריחול. צריך לקפל פעמיים, לקפל, ואז נפקחות האוזניים, ואז נהנים לרחל. ציפי הסתפרה איזה בסה, ורינה עזבה את רועי, ורוחה נסעה להדסה, אומרים שהיא כבר בשביעי. וחיים וגילה הפסיקו, עם דני נסע לחרמון, בונים כבר בקוקוריקו, לנחום מגיע ראשון. צריך לקפל פעמיים, צריך להוסיף עוד קיפול, ואז נפתחות השפתיים, ואז מתחילים בריחול. עושים עבודה חשובה ונאמנה העובדים הוותיקים והמוכרים. שימו לב אליהם, יעלו ויביאו עמם את הביקורים. Wake up in the morning feeling like P. Diddy. Grab my glasses, I'm out the door, I'm gonna hit this city. Before I leave, brush my teeth with a bottle of Jack. Cause when I leave for the night, I ain't coming back. I'm talking pedicure on our toes, toes. Trying on all our clothes, clothes. What's blowing up our phones, phones. Drop top and playing our favorite CDs. Pulling up to the parties, trying to get a little bit tipsy. Don't stop, make it pop, DJ blow my speakers up tonight. I'ma fight till we see the sunlight. Tick tock on the clock, but the party don't stop now. Oh, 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 oh. Don't stop, make it pop, DJ blow my speakers up tonight. I'ma fight till we see the sunlight. Tick tock on the clock, but the party don't stop now. Oh, oh, oh. Ain't got a care in the world, but got plenty of beer. Ain't got no money in my pocket, but I'm already here. And now the dudes are lining up, cause they hear we got swagger. But we kick them to the curb unless they look like Mick Jagger. I'm talking about everybody getting drunk. Boys try to touch my junk. Gonna smack him if he getting too drunk. Nah, we go until they kick us out. The police shut us down. Police shut us down. Ho, shut us down. Don't stop, make it pop, DJ blow my speakers. איזה גדולים, איזה גדולים. אלופים. קריית ענבים טובלת ביער של עצים, צמחייה ירוקה ודשא רחב ידיים. בכל פעם תמצא בפינה את זיווה. זיווה אחראית על הנוי, מתאמצת בטיפוח הניקיון, גם ענפים, גם קוצים וגם סתם דברים שאנשים זורקים. תודה לעובדי הנוי שבזכותכם ירוק לנו כל השנה בעיניים. בכל מרחב ציבורי, בכל פינה, אתם שאת קיבוצנו מייפים ומעשירים, ראויים לברכות, לתודות ולשירים. שימו לב, הישר מבית היוצר של זיווה. איזה עציץ מתקרב ובא, מקדימה. ניחול הכפיים, מגיע לה.
יודעת אופי, עבודה בנוי זה אחד הקשרים האחרונים שנשארו לנו לחקלאות. ממש נכון, אתה צודק. עבודת אדמה. טוב, אנחנו נמשיך. מה זה? מה קרה? מה זה, הפסקת חשמל? אריה, איפה איצ'ה? יוסי לא הגיע? לא יודעת, לא ראיתי אותו. איצ'ה, מישהו רואה את איצ'ה? חברים? אופי, מה קורה פה? מה קורה? נותני השירות הטובים שבדברים, תולים מנורות, מתקנים לנו צרים, פותרים הצפות בחצרות ובבתים. תודה ענקית לכם, חברים. כדי שנתאושש מהפסקת החשמל קבלו את בנות הקיבוץ בריקוד הורה מסחרר עם הכירוגרף אבי פרישבר. שירה הנוער, שירה מיננו, שיר חדשו בניין לעלייה, מן הגולה הנה הרוחנו, ארץ מולדת קרחייה. יפת מולדת ארץ מולדת, מפלקים כל ארץ מולדת. זו ידך יד זורעת, זו ידך יד נודעת, כל עוד הנוער לנו במולדת. עוד לא נס לכאן, כל הכבוד. בימים יפים בהם מזג האוויר מאפשר, ענף הכדורגל מתחיל להתעורר. מכל האזור מגיעים אלינו אל המגרש, והכישרונות, יא חביבי, מרגשים אותנו כל פעם מחדש. יעלו ויבואו החתיכים והיפים, הם והכדור, נבחרת האלופים! משחק הכדורגל, בהנחייתו האמיצה והאיתנה של אריה פיליפ, מזמן כבר הפך לענף החזק והעיקרי במשק. לזכות השחקנים יאמר שהם הגיעו לשיאים שאין מה להתבייש בהם. והנה השחקנים כבר מתחממים על המגרש. ראשון השחקנים הריעו לו יגאל לוני! איש אשכולות, שחקן באיכות גבוהה, שחקן מבוקש ממוצא ארגנטינאי מזן משובח, חסון ובעל שרירים. לפי השמועות, הכנסתו מוערכת בכ10 מיליון יורו בשנה. הנה אחריו השחקן רותם סגל, קל רגליים ומכאן יצא שמו כבעל רגלי הזהב. זה השחקן שצבר 6 גולים במשחק נגד המשחק אבו גוש. יש אומרים כי כל רגל מרגליו הודחה בביטוח מיוחד אצל אלי כהן ב2 מיליון יורו לרגל. עכשיו שימו לב לשחקן איזי אלקון, כשמו כן הוא, בעל תושייה, יציב בגופו ויציב ברגליו, שחקן חיזוק מעולה ממוצא דרום אפריקאי. הוא נראה בטוח בעצמו, מוביל את המשחק בקלות דעת. אמנם נראה מכונס בעצמו, אך למעשה ממוקד מאוד במשחק ועשוי ללא חת. עוד עמנו השחקן יריב ג'יבלי, שחקן מצוין וכובש מצטיין, על כך מעידים מספר הגולים שהכניס בחייו. שחקן שעוד צפוי לו עתיד מזהיר. ואחרון חביב, אחרון השחקנים,
אבירו! מספר 15, שחקן חביב, גובהו משתרע על פני 2.5 מטרים, מה שמקנה לו כמובן יתרון. הוא גומע את המרחק לשער ב2 עד 3 צעדים. שחקן חיזוק מעולה. והנה המשחק מתחיל. שנייה לפני שהוא מתחיל, יש לנו עוד מישהו אחד שצריך להיכנס. גבירותיי ורבותיי, קבלו אותו מחיאות כפיים, הרגע לא חיכיתי, הרבה כבוד אני רוחש לאיש המופלא הזה, השופט בדימוס אריה פיליפ. איזה כניסה מרשימה. אני נחנק מדמעות, אני מתרגש שאני מזכיר את שמו. 30 שנה אנחנו ביחד, לא קם ולא יקום כמותו. מתקדם במהירות לעמדת השופט, אדם מוכשר מאוד וקליבר רציני, מכיר את המגרש ויודע את מקומו, והנה המשחק מתחיל. איזה בכדור מוסר ליריב, בכדור משאיר לזה, איזה תיאום, רותם חוטף את הכדור, לוקח, מוסר ביניהם, איזה תיאום, רואים שיתקדמו הרבה, יפה מאוד יריב בכדור, מוסר לאבי, איזה פס, יפה מאוד מסירה ומתקדמים, ויגאל מתקדם לרותם בכדור, אוי ואבוי, יש פה תנועה, מה קורה פה, רותם על הדשא, אני מנסה להבין מה קורה, המולה במגרש, בלגן, כרטיס אדום, השופט מוציא כרטיס אדום ליגאל אוניק, ויגאל בתנועות, אני לא מאמין, וואו. טוב, אבל בינתיים אני רואה שרותם מתאושש, הוא קם על רגליו, אני חושב שהוא מתכונן כבר לביתה החופשית שלו, איזה מתח. ואריה פיליפ חוטף את הכדור, מה קורה פה? השופט רזון עובר אחד, עובר שני, מכדרר, איזה שליטה בכדור, מתקדם לבאר-שבע, וגול! גול, אריה פיליפ! איזה שחקן מבטן ומלידה, זה לא להאמין, איזה כישרון, איזה נבחרת חברים, מחיאות כפיים, תודה רבה על המשחק המופלא, איזה יופי. ניצחון אדיר לקריית ענבים, ניצחון אדיר. וואי, אוסי, מה אני אגיד לך, אחרי משחק כזה, אנחנו חייבים להירגע. רוצה טישו, נגב קצת זיעה, משהו, אתה נראה רע. לאחר שאת כל ענפינו למדתם להכיר, יש עוד נושא אחד שחשוב להזכיר, והוא בעצם הסיבה שבגינה התאספנו כאן כולנו היום נפגשים, לציין את חגיגות ה-90 לקיבוצנו קריית ענבים. ציינו את החגיגות כמעט בכל חג. איזה נסיעה, הנה על העולם, איזה נסיעה. וואו. חבר'ה, מה, נוציא אותו? יאללה, צא. איפה אנחנו? זה שטח פרטי, אני לא... תראי את הקיבוצניק הזה, תראי מה זה. שטח פרטי עלך! מה לי טוב, מעכשיו שטח שלי! שימי כפרה, יאללה, להוסיף את המנגל, עניינים עכשיו. מנגל. זריז, נו. חבר'ה, אני רואה שלא הייתי מספיק ברור, אני מבקש, תעלו חזרה את הדברים ותיסעו מפה, אנחנו באמצע ההופעה. אני מתקשר לאיש הביטחון, זה לא עסק, תשמעי. הביטחון. איצ'ה, תשמע, יש פה איזה חבורת ברברים על הדשא, זה פשוט לא... מה זה ברברים? הלו? למה הדיבור הנגוע? אני בחור ליליגנט, אתה רואה? ליליגנט. תראו מה זה בקיבוץ הזה! לא מתאים לי. עזוב אותו כבר, עזוב אותו, שימי תתן לי ליגנט מעט, תעזוב אותו כבר. זה פוגע. לא לי טוב! אל תעשה גבעלי, שאני לא אעשה ממך איזה מעמול בפיתה! מה ממנו? שימי, פסת נזרק פתח כמו איזה נינג'ה! שום נעליים ושום בטיח. אני באתי פה לדסר, ראיתי כולם בלבן, אמרתי גם אני בלבן. לבן, למה אני יושב, יפתח מנגל, נקניקיות, לא ככה זה. למה צרות? למה זה ככה זה ישר? למה? נשמה, כפרה עליך, אל תתעצבן על הפרפוס הזה! למה, מה, אני פרייר נראה לה? למה, הוא פרייר? בואו בטוב, בואו וביחד נחגוג, הרי כולנו קהילה אחת. בואו, יאללה, בואו. איך לי הבטחת, יחד
הקיבוץ שלנו חוגג 90 שנה בדיוק ולא בערך. וזוהי עבורנו רק תחילתה של הדרך. תודה על שהייתם, עליכם לא נוותר, וזכרו שכל סוף הוא התחלה של משהו טוב יותר. שלום עלינו ועל כולם.
בסך הכל תם הטקס, אבל אנחנו מקווים... שתכננו את כל הערב הזה, הייתה החלטה שלא אומרים שום תודה בסוף, לא מחלקים עציצים, לא מזכירים שמות. אז אני אעשה את זה קצר. יש לי 4 תודות. תודה אחת, אני לא רואה, חשוב, אפשר להעיר את הקהל? לקהל הגדול והנפלא הזה, שהגיע אלינו מכל קצוות הארץ, לחברים, לדיירים, לסוחרים, למזכירים, לילדים של בתי ילדים, להורים של הילדים של בתי ילדים, לכל הדיירים, לכל מי שנמצא פה הערב. תודה רבה שבאתם לחגוג איתנו 90 שנה. תודה שנייה. זה קרה בשבוע וחצי כל מה שראיתם פה היום. זה קרה שהוציאו אותנו מאחורים ובאנו, התאספנו כולנו ותרמנו לערב הזה, והיו כאן רקדנים וזמרים ומעצבים ומקשטים וכל מי שעזר לערב המופלא הזה והשתתף פה, וראינו כל כך הרבה דברים יפים וטובים. אני לא יודע מה יקרה כשיגמרו החזרות. תודה לכל העושים והמשתתפים. אני רוצה תודה שלישית להגיד למישהי, היא תהרוג אותי אבל לא יעזור לה כלום, האחת והיחידה, אי אפשר בלעדיה, ניסינו פעם אחת, היה בסדר, היה בסדר. המלכה הגדולה מכולם, דורית. היא לקחה עליה את כל הערב הזה, היא עשתה עבודה קשה ביותר ומגיע לה. ולסיום, 2 בנות שבצורה מקרית, הסיפור המדויק לא ברור, אם הם ישבו ושתו קפה או מישהו פגש אותם לפני שנה ואמר להם, בנות, אולי תיקחו עליכם את החג הזה, והם הסכימו והם הצטערו על זה כל רגע. הבנות האלה יש להם 15 נכדים אם אני ספרתי כמו שצריך, והם עבדו שנה שלמה והם שיגעו אותנו ושלחו לנו SMS'ים, אני לא יודע מאיפה הם יודעות לעשות את זה. שנה שלמה של טיולים ועבודה וחגים ושמחה, והם ענקיות. אוקלי אשת לפידות וקלרה שאין כמוה. תודה לכם מאוד. מחבקים אתכם עם הרבה הרבה אהבה, ושתהיה לכולכם נסיעה טובה. מי שרוצה יכול לעבור דרך המזנונים. להתראות לכולם והמון תודה.